הסרטון הבא יעזור לכם להבין יותר את ה-DNA. וזה סרטון מעולה, גם לא בהקשר של אבולוציה. כולנו שמענו על DNA, אבל אם לא למדתם ביולוגיה בתיכון, וגם אם כן, יש הרבה מאוד ללמוד על הנושא. אני הולך לדחוס כאן הרבה מידע בסרטון הזה, אז זה יעזור לצפות ביותר מפעם אחת. כמובן לא רצוף. אתם תצטרכו את המידע הזה בשביל המשך הסדרה. זה לא מידע קשה. שאר הסרטונים יהיו כיפים וכלילים אחרי שנבין את הסרטון הזה, ולא כולם יערבו הסברים טכניים. זה הזמן באמת להדגיש שהסדרה דשנה ומלאה בחומר מעניין, ויש אנשים שיותר טוב להם לספוג את המידע במנות. הצפייה בכל חלקי הסדרה לא חייבת להיות רצופה. טוב, אז DNA, כמו שכולם יודעים, הוא מולקולה ארוכה מאוד, שהיא מורכבת משני גדילים שמחוברים זה לזה, כמו בסולם. בעיקרון יש שלושה חלקים ל-DNA. יש את השלד שלו, את הגדילים עצמם, שמורכבים מקבוצת זרחה ומסוכר. זה נמצא לאורך כל ה-DNA, וזה לא מה שמשתנה. כלומר, זה תמיד נשאר זהה. אין קידוד של מידע בשלד הזה של ה-DNA. אז לנושא שלנו אין מה להרחיב עליו יותר מזה. עכשיו, מה שמקודד מידע הוא החיבור בין שני הגדילים, או השלבים בסולם שאנחנו רואים מהציורים של ה-DNA. הם מורכבים מארבעת כימיקלים שנקראים בסיסי חנקן. קוראים להם אדנין, טימין, גואנין וציטוזין. פשוט נקרא להם A, T, C ו-G. יש הבדלים קטנים ביניהם, וההבדלים האלה הם אלה שאחראים לקידוד כל גן בגוף שלנו ושל כל היצורים החיים על פני כדור הארץ, בלי שום יוצא מן הכלל. כל מה ש-DNA עושה בסך הכל, זה לקודד לחלבונים. כלומר, סוג של ספר הוראות, איזה חלבון לייצר. זה הכל, אני רוצה שנזכור את זה. אני אסביר על חלבונים בהמשך. הנה ציור של כרומוזום. בטח שמעתם על כרומוזומים. כרומוזומים הם בסך הכל חבילות ענקיות של DNA שמגולגל סביב עצמו ומאוחסן, בצורה כזאת לא מסודרת, שהיא נראית לא מסודרת, אבל היא כן מסודרת. זה כמו שניקח חוט מאוד מאוד ארוך, ופשוט ניקח אותו ונעשה ממנו איזשהו סוג של נקבץ אותו ביחד. זה כרומוזום. כשמסתכלים על כרומוזומים במיקרוסקופ, אשכרה מסתכלים על גושים של DNA. עוד דבר שחשוב לדעת זה, יש כיוון קריאה אחד על ה-DNA. אני לא אכנס לסיבה הכימית, אבל חשוב שנדע את זה. ה-DNA נסרק בכיוון מסוים, עם הסדר של בסיסי החנקן שמופיע. כל שלושה בסיסים ב-DNA ידוע כקודון. דוגמה לקודון, CAC, CAT, TGG, CTA, כל מיני. וכל קודון מקודד לחומצת אמינו. הרבה חומצות אמינו מרכיבות ביחד חלבון, והסדר שבו אנחנו מסדרים את חומצות האמינו קובע את מבנה החלבון ואת הפעולה שלו. תחשבו על זה ככה, הסדר של בסיסי החנקן ב-DNA קובע את הסדר של הקודונים, של השלשות, והסדר של הקודונים קובע את שרשרת חומצות האמינו, שקובע את החלבון ואת הטבע של החלבון. אוקיי? חומצות אמינו זה פשוט כמו מילים שמרכיבים משפטים. חשוב לדעת שב-DNA עצמו יש את הגנים שמקודדים לחלבון, כמו אלה שדיברנו עד עכשיו, אבל יש גם קטעים ב-DNA שהם קשורים בהפעלה ובבקרה. אז גן אחד יכול להיות מורכב מאזור הפעלה ומאזור שמקודד לחלבון. אז אם נשנה בסיסי חנקן באזורי ההפעלה, אנחנו יכולים לחבות את הגן, ואז הוא יהיה קיים אבל הוא לא יפעל בכלל. זה קורה הרבה בטבע. בסרטון אחר שלי נתתי דוגמה שלכל העופות יש גנים ליצירת שיניים, באיזשהו סרטון שלא קשור לסדרה הזאת. אז לכל העופות יש את הגנים ליצירת שיניים, גנים שהם ירשו מאבותיהם הזוחלים. אבל הגנים האלה פשוט קבועים, בגלל שיש איזשהו דפק במנגנון הבקרה של הגן. אז תזכרו שזה מנגנון חשוב מאוד באבולוציה. טוב, אז יש לנו DNA, בסיסי חנקן, קודונים וכו', אבל איך בדיוק נוצר החלבון? אז אני ממליץ לעצור את הסרטון לדקה, לנער את הראש ולהתאוורר, ואז ללחוץ פליי שוב. אוקיי, אז מה שצריך לקרות קודם, בדרך לתרגום של ה-DNA לחלבון, זה השיעתוק שלו ל-RNA. בטח שמעתם גם את המילה RNA. RNA הוא מולקולה מאוד מאוד דומה ל-DNA, רק שהוא מורכב, הוא לא מורכב משני גדילים, הוא מורכב רק מגדיל אחד. זה השוני היחיד שחשוב לנו עכשיו. יש איזשהו אנזים שעובד כמו פועל בניין, והוא בונה לנו RNA מול ה-DNA, כדי להעתיק תמונת מראה של הגן שאנחנו הולכים לתרגם לחלבון.
טוב, סבבה, RNA העתיק את התמונת מראה, יוצא מהגרעין של התא, והולך לתרגום על הריבוזום. טוב, גבירותיי ורבותיי, תודה לעדה יונת, שבזכותה עם ישראל שמע על המילה ריבוזום. אז מה זה ריבוזום? זה עברון בתא, שה-RNA עובר עליו כמו סריקה. הקודונים ב-RNA, שאתם זוכרים, זה קודונים של קודון מראה ל-DNA, כלומר, זה סוג של שיעתוק של ה-DNA, הקודונים האלה מתורגמים לחומצות אמינו, והריבוזום מצרף אותם לפי הסדר לחלבון. אז יש לנו כאן מידע שעובר מ-DNA ל-RNA, ואז מ-RNA לחלבון על ידי סריקה. זו נקראת הדוגמה המרכזית של הביולוגיה, ועכשיו אתם מכירים אותה. עכשיו תסתכלו על הטבלה הבאה. היא מציגה את כל הקודונים שיש, כל השלשות האפשריות של ארבעת הבסיסים ב-DNA. זה יוצא 64 קודונים, 4 בחזקת 3, אני חושב. אבל יש רק 22 חומצות אמינו שאפשר ליצור מהם חלבונים. זו פשוט עובדה נתונה בטבע, יש 22 חומצות אמינו. מה זה אומר? שלכל חומצת אמינו יש יותר מקודון אחד שמקודד לה. חשוב לזכור את זה, תסתכלו. CGA, CGC, CGG, CGT, כל מה שמתחיל ב-CG, כל ארבעת הקודונים האלה כולם מקודדים לאותה חומצת אמינו. אז במקרה הספציפי הזה אתם רואים שהאות האחרונה בקודון לא תשנה את חומצת האמינו שהוא יקודד לה. עכשיו, הפעולה של החלבון תלויה רק במבנה המרחבי שלו. אל תשכחו שחלבונים הם תלת-ממדיים, כמו כל דבר בעולם שלנו. כאילו זה עניין פיזי לחלוטין, תחשבו על זה כמו מנעול ומפתח. החלבון יפעל ויעשה דברים מסוימים רק עם מבנה מסוים. חלבונים משמשים בכל מיני תפקידים שונים ומגוונים בגוף שלנו. הם משמשים לבנייה, כלומר הם חלק ממבנה גידים, עצמות, אמייל, שרירים. הם פועלים כאנזימים שמפרקים ומרכיבים ומשנים דברים ברמה הכימית. הם פועלים כנוגדנים שמגנים על הגוף מפולשים, הכל. וכולם מקודדים על ידי ה-DNA. מה קובע את המבנה עצמו של חלבון? חומצות האמינו והסדר שלהם בשרשרת. בגלל ההבדלים הפיזיים והכימיים בין חומצות האמינו, הן מקפלות את החלבון למבנה מסוים. הן נדבקות ומתמגנטות ותופסות אחת את השנייה בצורה מסוימת, ואז נוצר גוש כימי מאוד מסוים שלהם שהוא החלבון. ואותה שרשרת של חומצות אמינו ברצף מסוים, תתקפל כל פעם בדיוק אותו דבר. דבר אחרון שצריך להזכיר זה תבנית הקריאה של ה-DNA. אנחנו יודעים ששלושה בסיסים מהווים קודון, כלומר תבנית הקריאה היא של שלשות. אז הנה הגן שלנו ממקודם, והנה הבסיסים מסודרים לשלשות, כלומר לקודונים. זאת תבנית הקריאה. עכשיו, ה-DNA יועתק ל-RNA, וה-RNA ירוץ על הריבוזום כדי לתרגם את הקודונים לחומצות אמינו. הנה החומצות אמינו שמתאימות לקודונים, ומהן נוצר חלבון. אחלה חלבון. עכשיו, מה יקרה אם נמחק את הבסיס הראשון, את ה-A שאתם רואים כאן, ונתחיל את סידור הקודונים מה-T? בגלל שתבנית הקריאה של ה-DNA היא של שלשות, כל הקודונים ישתנו. בעצם תהיה כאן הסתה של תבנית הקריאה. הנה קודונים החדשים שנוצרו בגלל תבנית הקריאה, ורק בגלל שהסרתי את ה-A נוצרו כל הקודונים השונים האלה, וכולם מקודדים לחומצות אמינו שונות כמעט. כלומר, הסתה של תבנית הקריאה יוצרת חלבון שונה לחלוטין. תראו איך התוצאות של דבר כל כך פשוט, שהן כל כך טריוויאלי, תראו איך התוצאות הן כל כך דרמטיות. חוקי הגנטיקה והתהליכים הגנטיים מאוד מאוד פשוטים, אבל גם עיקרון פשוט מאוד נוצרות מורכבויות ומגוון עצום. אז עכשיו אנחנו יודעים איך נוצר חלבון. הנה חלבון, הוא ישר יוצא לעבודה, תלוי במבנה שלו. זה הכל, כשהבנו איך נוצר החלבון, יהיה קל מאוד לדבר על מוטציות ולהבין מה יקרה אם נשנה בסיסים ב-DNA. זה המבוא לגנטיקה, ואני חושב שאת המידע הזה כל אדם משכיל צריך לדעת. החלק הקשה מאחורינו, אפשר לצפות בסדרה הזאת עוד פעם. מעכשיו אין יותר פרטים טכניים מעצבנים, חלק 4 יעסוק במוטציות.